איך אומרים, ברוכים היוצאים וכל הכבוד לנשארים. כי תצא המלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך. אומר האור החיים הקדוש כך, היצר הרע הוא מאוד מאוד חזק. בדרך הטבע אתה לא מסוגל להתגבר עליו. אבל עצם הדבר שאתה יוצא עליו למלחמה, אתה לא מרים ידיים, לא מתייאש, אז הוא נתנו השם אלוקיך בידיך. זה לא אתה, זה הקדוש ברוך הוא נותן אותו בידיך. ואתם מה שאמרתי, אתה לא היית מסוגל, אבל עצם היציאה למלחמה, אז נתנו השם אלוקיך בידיך. שימו לב, בן אדם יש לו ניסיונות, הניסיונות מאוד חזקים. הוא מתגבר ואומר, לא, לא בא בחשבון, לא, לא, לא מוכן, לא. אם הוא יעשה את זה, הוא מפתח עוצמות. כך אומר הרמח"ל, שעל ידי זה הופכים חומר לצורה. עצם הדבר שעומד בניסיונות, זה מהפך חומר לצורה. כל פעם שעומד בניסיון הוא מתעלה יותר. במקום אחר אומר האור החיים הקדוש כך, ומלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. כל פעם שבן אדם יש לו ניסיון, הוא עומד בניסיון בכל כוחו, יש שני מלאכים שהם עולים למעלה, שני מלאכים בדרגת נקבות, הם עולים למעלה, ממלאים שם בטריות ומקבלים מעלת זכר ויורדים בו בתוך הבן אדם ונותנים לו כוחות מחודשים. הייתי פה גם שהאור החיים הקדוש אומר דבר, והנה כבר כתבתי כמה פעמים כי באמצעות מעשה המצווה התלבש באדם אור השכינה. עכשיו אני לא מדבר על ניסיונות. עצם המצוות אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. עצם הדבר שעושה מצוות, המצווה מקדשת אותו. התלבש באדם אור השכינה ויגרש ממנו חלק הרע, כאומרו שומר מצווה לא ידע דבר רע. עצם הדבר שהוא שומר מצווה ועושה את זה בגלל שזה מצווה, לא יודע למה, בלי טעמים, בלי שום דבר, השם אמר, מספיק לו שהשם אמר. השומר מצווה לא ידע דבר רע. אומר מה שכתבתי בפרשת שלח לך, ששלוחי מצווה בשעת שליחותם, אפילו מיצר הרע, מצוותם מצילתם. חבל על הצלן, כמו כן העוסק בעבירה, מתלבשת בו רוח אטומה ומעוות את דרכו. אנחנו יכולים לנקות את זה בצורה כזו, שנייה, את כל הרושם שעשה בנו חס ושלום העבירה. עצם הדבר שבן אדם חוזר בתשובה, מהלב, תשובה מאהבה הופכת זדונות לזכויות. אבל נראה מה שאומר בעל הפיתוחי חותם, רבי יעקב, אבוחצירא זצ"ל, אומר כך, כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו. הוא שואל על זה שאלות. יש לדקדק, הבה לאלמי מר, כי תילחם עם אויביך. מה זה כי תצא למלחמה על אויביך? כי תילחם עם אויביך. למה כי תצא? עוד דבר הוא אומר, מה זה ושבית שביו? הוא היה צריך להגיד ושבית אותו, לא את שביו. ואפשר לרמוז לכל עשיית המלחמה של בני ישראל, בין עם אויביהם שהם אבות אומות העולם, בין עם יצר הרע שאין אויב גדול ממנו. אומות העולם כתוב צופה רשע לצדיק ומבקש להמיתו. כל הזמן הם מחפשים טוענות
ולא ייזכר על עמך יערים וסוד יתעצו על צפוניך אמרו לכו ונכחידם מגוי ולא ייזכר שם ישראלות זה מה שהם מנסים לעשות למחוק אותנו וזה בכל דור ודור ככה אנחנו אומרים בהגדה בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו זאת אומרת המטרה שלהם ולא ייזכר שם ישראלות אז יש לנו שני אויבים אומות העולם תצא למלחמה על אויביך ויש לנו יצר הרע שאין אויב גדול ממנו והכל תלוי בזכות גדול של מעשים טובים מה שאמרתי קודם בשם האור החיים הקדוש שהמצווה מכניסה בך אור עצום זהו הצרי הגדול המועיל במלחמה אתה עושה הרבה מצוות זה מה שיועיל לך במלחמה כמה שאתה יכול להרבות במצוות קרה מישהו שנפלו לו התפילין מהיד הוא לא יכל לצום שאל את הרב מה לעשות אומר להרבות הרבה זכויות הרבה זכויות יכול לעשות פדיון נפש אבל הפדיון נפש הכי גדול להרבות בהרבה זכויות או כמו שכתוב, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו, מה כתוב? שם, ורדפתם את אויביכם ונפלו לפניכם לחרב. מי זה אויביכם? זה יצר הרע והאומות. אם אתם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו, כולם יפלו כמו זבובים. ורדפו מכם 50 או 100 מכם רבבה ירדופו. וכך אמר דוד המלך שעליו השלום. אם תחנה עליי מחנה, אפילו יהיה מחנה שלם עומדים עליי, אם תקום עליי מלחמה, עושים בי מלחמה, וזאת אני בוטח. אחא שואלתי מאיש השם, איש אהבה כאיש. אם אתה מתחזק בתורה, אם אתה רוצה לשבת באוהלה של תורה, כמה שאתה יכול. גם בני אדם שעובדים, הם לא יכולים להגיד, טוב, אני עובד, אני מסוג אחר. יש לך מספיק זמן, כל זמן שאתה לומד תורה, אתה קורא יהלומים. צריך להביא פרנסה הביתה, צריך, הכל טוב ויפה, אבל יש לך מספיק זמן. קח את כל הזמן שאתה מבזבז על פטפוטים, שאתה מבזבז על פוליטיקה, שאתה מבזבז על מריבות, שאתה מבזבז על כל מיני דברים, אתה יודע כמה זמן יש לך? הון של זמן, אתה יכול לקנות בזה המון. תעשה מצוות ומעשים טובים. אם יבוא לך יצר הרע, ינסה לפתות אותך, תגיד לו, אין לי זמן אליך. איך אומר הנועם, למלך כל מחשבה לא טובה שבאה עליך, כך תהיית עשה כך ונשמרת מכל דבר רע, ונשמרת מכל דבר רע, ונשמרת מכל דבר רע. והתורה ומעשים טובים הם המכניעים ומתישים כוח הסתרא אחרא. רק על ידי התורה והמעשים טובים הסתרא אחרא מאבדת את הכוח שלה. וכל חיילותיה גם הם מאבדים. והנה כשאדם אינו הולך בדרך הטוב, המצוות שעושה באותו זמן נותנת אותם הסתרא אחרא והם חיותה. המצוות עצמם אם הוא לא הולך טוב, על המצוות שהוא עושה מתוך, לא מתוך טהרה, לא מתוך מחשבה טובה, אז הסתרא אחרא לוקחת אותם. וכשחוזר ושב בתשובה כראוי, חוזר לו כל מה שנטלה ממנו. עכשיו אפשר להבין מה זה, כי תצא למלחמה על אויביך? מי זה אויביך? לא אויבים אומות שבאו עליך למלחמה. על אויביך זה היצר הרע שאין אויב יותר ממנו. ותדע באיזה כלי זין תהיה נלחם עמו. איך נלחמים עם האויב הזה, עם היצר הרע? הם הרמוזים במילת תצא. תצא זה ראשי תיבות, תפילין, ציצית, אות. אם אתה מדגדג בתפילין, מניח אותם בשמחה, שאתה זוכה להניח תפילין,
ואתה מדגדג בזה שזה יהיה בתכלית העידור, יש תפילין בזול, יש תפילין אנשי ירושלים, כמה שהם היו עניים, אבל תפילין היו להם תפילין גסריס. השירים היו משלמים הרבה כסף שהחליפה שלהם תראה משהו משהו, אפשר לתפור חליפה ב-200-300 שקל אצל תופרת, ואפשר לתפור ב-2,000 שקל את אותה חתיכת בד. דרך אגב, פעם קרה לי, זה היה בסמינר שעשו בערד, אז היה סמינר עממי וממול היה סמינר אקדמאי, ואנחנו רצינו להכשיר את המטבח והכל, ובעל המלון אמר, אני לא מבין, זה כשר וזה כשר, מה זה משנה? מה, אנחנו אוכלים טרף? שניהם כשרים. אמרנו, אני אסביר לך. אם לוקחים חתיכת בד ועושים ממנה חליפה תופרת בית, עשה מזה חליפה, יהיה לזה שרבולים ומכנסיים ולולאות וכפתורים והכל, וזה עולה סך הכל 200-300 לירות שקל. אבל אם רוצים חליפה ברמה גבוהה שזה יעמוד עליו בדיוק וזה, אז הוא יוציא גם 2,000 שקל. יש כשרות של תופרת פשוטה ויש כשרות של מישהו מיוחד. אנחנו רוצים כשרות של מישהו מיוחד. ככה הוא נרגע. דרך אגב, היה איתו משהו מאוד מעניין. אחיין שלו, נכד של אחותו, היה בסמינר, הוא היה מאוד גדול בצבא. קוראים לו עורף, עורף. והוא חזר בתשובה בסמינר שלה. פתאום בא לפוקס, קראו לו, בא למלון, נהיה חולה במחלה, לא עלינו. הוא לא רצה לראות אף אחד, הוא לא רצה להכיר אף אחד. רק את הבן שלו, הבת שלו יכולים לבוא אליו, הוא היה כל כך שבור מהמחלה שהוא לא היה מוכן לראות אף אחד. אז האחיין הזה אמר לי, אתה יודע, הוא כל כך התרשם מהדיבורים שלך, שאני מניח שאם יגידו לו שאתה בא, אותך הוא יקבל. הוא היה בסורוקה בבאר שבע, נסענו אליו מספק, היה ספק שהוא לא יקבל אותנו. נסענו אליו מספק, ואני נכנס, הוא קיבל אותי. ואני הסברתי לו, לא משנה כמה זמן יש לך לחיות. אתה יכול לחיות אותם בצורה מסכנה כזאת, מה אני הולך למות וזה וזה, או ללכת עם ראש מורם. ללכת עם ראש מורם ולחכות לישועת השם, וגם אם צריך למות, מתים עם ראש מורם. וסיפרתי לו שהיה לי אחיין בן 24, שמצאו לו אחרי ראש השנה גידול במוח. לא עלינו. עשו לו ניתוח עוד לפני יום כיפור. אבל לפני הניתוח הוא היה חסיד קרלין, הגיע אדמור עם החסידים, הגיעו לבקר אותו. הם התפללו מנחה שם במדרגות, הוא התפלל איתם. וזה היה ערב הניתוח. מחרת היה צריך להיות הניתוח, הוא ביקש אותי, ככה לא נתנו להישאר לנון שם, אז הוא ביקש שאני אבקש רישיון מיוחד, משום שמחר הניתוח, שאני אשאר ללון. מה הייתה המטרה שלו? שכשיגלחו לו את הפאה, בשביל שיוכלו להגיע עם הסכין, אז שאני אעמוד על המגלח שהוא ישיר מילימטר, שהוא לא יעבור עלו יסקיפו. הוא התפלל מייריב, היה מייריב של חצי שעה, זה היה יותר מייריב, יותר מיום כיפור. אחרי מייריב, הוא מסתכל בריא ומתחיל לרקוד. הוא ידע שמחר לא יהיה לו את הפאות. אז הוא מתחיל לרקוד, הוא אומר, ריבונו של עולם, אני מודה לך שאתה מזכה אותי, שהתפללתי את המעריב האחרון בחיים שלי עם הצורה היהודית היפה שלי. וכך הוא עמד מול הריב ורקד ואמר, אני מודה לך בורא עולם, נתת לי זכות עוד מעריב אחד עם הצורה. ונסברתי לו שעם כל זה, אז הוא עודד את כל האנשים, וזה הכניס, וככה הכנסתי לו רוח חיים, ואמרתי לו, קודם אם אתה תתנה כך, השם יאריך לך את החיים, אבל תחיה כמו בן אדם.
תלך מול המוות עם ראש מורם, אל תכופף לו את הראש. הדברים שלי נכנסו לו ללב, ואז הוא הסכים שגם הנכד של אחותו ייכנס, ומאז הוא חזר למלון. בזכות זה, אז הם הסכימו לתת את המחיר עם שליש פחות, ואז הערכים עשו שם המון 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 המון, המון סמינרים במלון הזה. הכל בגלל שהיה בן אדם אחד שהרים אותו, הרים לו את המורל, הוא התחיל להסתובב כמו בריא, עד שהוא ימות, אם הוא ימות, אם הוא יצא, הוא יצא. עצם הדבר שבן אדם יוצא למלחמה. הרבה פעמים אני אומר לאנשים, אם מישהו יוצא לפנסיה, יש לו משהו שלא ימכור, שהוא יעבוד כל זמן שהוא יכול. כשאנשים יוצאים לפנסיה, פתאום מרגישים שהוא חולה ופה ושם וזהו. אנשים צריכים לעמוד על שלהם, לא להיכנע. להמשיך כל זמן שהוא יכול לעבוד, להמשיך לעבוד. בלי חוכמות. וזה, ואז יש לו בשואה, אלה שהתייאשו, מתו מהר. אלה שהמשיכו לרצות לחיות בכוח, היה להם יותר סיכויים להישרד. לכן, אז הוא אומר ש... ותדע באיזה כלי זין תהיה נלחם עמו, הם ארמוזים במילת תיצה, ראשי תיבות תפילין, ציצית ואות. התפילין זה אות בינינו ובין הקדוש ברוך הוא שאנחנו עמו. איך אומר רב אלעזר הגדול, וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך, אלו תפילין שבראש. הציצית זה בגד שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, כאילו המלך נתן לנו כרטיס ביקור שבכל מקום נוכל להראות שאנחנו שייכים אליו, שאנחנו קרובים אליו. הכרטיס ביקור זה הציצית. הציצית יש בה 16 חוטים, 8 ו-8. יש בה 10 קשרים, 5 ו-5 ביחד 26. 26 מלפנים, 26 מאחור. המלך נתן לך בגד, הוא חתם על זה, עשה לך הקדשה מלפנים, הקדשה מאחור, שכולם ידעו שאתה שייך אליו. אם אתה ככה מסתכל על הציצית, ככה על התפילין, לכן זה תיצא ראשי תיבות ציצית, תפילין ציצית עוד. עוד רומז גם לעוד ברית קודש. עוד זה גם עוד שבת. השבת אומרת שאנחנו שייכים אליו. איך אומר החפץ חיים? לדעת כי אני השם מקדישכם. אומר, בחור ובחורה התארסו, והם יושבים בשכונה והם רבים, עדיין זה לא יתפרק הקשר. אבל אם השכנים יראו שהיא לוקחת את טבעת האירוסין וזורקת לחתן ואמרה, לא רוצה אותך יותר, אז נתפרק הקשר. השבת ניתנה לפני מתן תורה, וזה טבעת האירוסין שלנו. את שבתותיי תשמורו לדעת כי אני השם מקדישכם. שאתם יכולים להראות את האות הזה, אם יש לכם את הטבעת האירוסין, אתם שייכים אליי. לכן השבת היא אות שאנחנו שייכים לבורא עולם. כולם יודעים שמי שהולכת עם טבעת קידושין, יש את איש. אנחנו שייכים לבורא עולם, השבת מעיד עלינו, ובאמת אנשים מסרו את נפשם על השבת. על אף שאין לנו חיוב למסור, את ממונם ודאי. היו הרבה אנשים שיכלו לסבול המון הפסדים בגלל שבת. והם בגבורה, יש ספר שלם על הדברים האלה, נעלם לי, אני לא יודע, שכחתי איך קוראים לו, קראתי את זה פעם, דברים נפלאים. היה מישהו שהלך לקנות נייר, סיפור שלם, אנגלים וזה, דברים נוראים, השבת תמיד שמרה על האנשים. לקראת שבת לכו ונלכה כי היא מקור הברכה. השבת נותנת כוח עצום. אמרתי פעם, הייתה איזו אישה חילונית שבדודה שלה הייתה מאוד גדולה. היא אמרה לי שכל הריון נפל. עכשיו יש לה תאומים והיא כבר בחמישי.
והם רוצים לדבר איתך. אמרת להם, בבקשה. הם באו, אמרת להם כך, תדעו לכם, אני לא יכול להבטיח לכם כלום, אבל אם אתם תשמרו שבת כהלכתה, אז השבת משלמת בעין יפה. אני לא מבטיח, אבל תדעו שיכול להיות שהשבת תשלם לכם בעין יפה. הם קיבלו עליהם שבת כהלכתה, וברוך השם, פעם הראשונה שילדה, וילדה תאומים. כבר ברוך השם, הם היום חרדים חרדים, לא סתם, ממש בני תורה. הבת כבר התחתנה עם בן תורה לא מזמן, והבן גם סיים כבר הרבה מסכתות, הכל השבת. היה לי מישהו בסמינר שאמר לי, אני עובד בחברת החשמל 25 שנה, אם אני עכשיו אחזור בתשובה ואני אשמור שבת, יעיפו אותי. אמרתי לו, השבת משלמת בעין יפה, אל תדאג. אתה תגיד שאתה שומר שבת, ואם יעיפו אותך, יהיו חייבים לשלם לך פיצויים. יש לך פיצויים 25 חודשים. מקצוע מצוין למדת, תפתח עסק עצמאי, עם הפיצויים שיש לך אתה תעלה, אבל אני לא מבטיח כלום. אבל תדע שאם אתה תעשה מסירות לנפש לשבת, תראה שיהיה לך הצלחה. אחרי תקופה הוא אמר לי, צדקת בכל מילה. היה לי מישהו בסמינר שוטר, שאמר, אם אני עכשיו אחזור בשבת ובתשובה ואני לא אחלל שבת, יעיפו אותי מהמשטרה. אמרת לי, אין לך מה לדאוג, השבת משלמת בעין יפה, אל תדאג, יעיף אותך מהמשטרה, יהיה לך משהו יותר טוב ותקבל פיצויים. יום אחד אני נמצא אצל רבי דוד, ואני רואה יהודי עם זקן, עם פאות, ילדים עם פאות. הוא שאל אותי, אתה מכיר אותי? אמרתי לו, אומר, אני השוטר. צדקת, אומר, צדקת. השבת היא לא סתם אות. בארצות הברית, איך שהאנשים היו בדיים, דבר ראשון, היו מורידים אותם מהשבת. היו אנשים שהיו מתפללים מניין מהיר, גם עם נביא בקלף וגם זהו, גומרים את התפילה צ'יק צ'ק, ועם דמעות בעיניים הם היו הולכים לעבוד, משום שהם הכניסו שמי שלא עובד הוא לא בן אדם. ובלי שבת לא נתנו לך עבודה. אותם אנשים שהם היו מוכנים לסבול חרפת רעב ולא לוותר על השבת, הם היום העשירים הגדולים. ולא רק שהם העשירים הגדולים, אם אתה תבדוק באמריקה למי אחר לפני השואה, למי נשארו צאצאים שומרי תורה ומצוות, לאלה ששמרו על השבת במסירות נפש ולא היו מוכנים אפילו פסיק למילה. לכן השבת היא אות, תפילין, ציצית ושבת עוד, אחר כך הוא אומר עוד איזה מין ראשי תיבות. עוד תצא, זה ראשי תיבות, תפילה, צדקה, אור. ואור הוא התורה הנקראת בתורה אור. כתוב, כי נר מצווה ותורה אור. אז המצווה זה נר והתורה זה אור. אז תפילה, צדקה, אור. אור. עוד תצא ראשי תיבות תענית צדקה אור על דרך צום כל ממון. זה דרך אגב כולם אותה גמטריה, צום כל ממון. אם יש בידך המצוות האלה על תיקונם, תוכל לעשות מלחמה עם היצר הרע. אנחנו, מה זה נקרא צום כל ממון? תשובה שוב תפילה ונצדוקו מעביר נסרי הגזירו. אם יש לך את הדברים האלה, אתה חזק, אתה יכול לצאת למלחמה עם היצר הרע. ועל ידי זה הוא נתנו השם לוקח בידיך, עם שרנו הקדוש ברוך הוא בידיך ויהיה כבוש תחת ידיך. ולא זו בלבד, אלא אף מה ששווה ממך מעיקרה, מה שהוא כבר לקח לך את המצוות שלא היו בגדר, המצוות שעשית רם בעודך לא טוב,
ונטלה אותם הסתרי אחרא, עכשיו הכל ישוב לך, וזהו משבית השביו. אתה תשבה חזרה את מה ששבו ממך. דהיינו, מה ששבה ממך, תחזור אתה ותיקחנו ממנו. פעם שנייה שאני מקריא לכם עם ספר פיתוחי חותם, משום שרבי דוד הייתי אצלו, נתן לי את הספר ואמר תקריא ממנו לאנשים. אז אני עושה את מה שהוא אמר לי, אבל תראו איזה דברים נפלאים יש. נחזור לענייננו. נראה כמה דברים שכתובים בפרשה שלנו. כי אני איש בן סורר ומורה. איננו שומע בקול אביו ובקול אמו. נדמה לי שהבית ישראל אמר, אם יש בבית קול אביו, קול אמו, יש בן סורר ומורה. אמא לא הסכימה שאני אקנה לך את האופניים. אבא לא הסכים. מה אתה רוצה מהילד? עזוב. מה אתה רוצה? שזה לא כל אחד, הילד חוגג על שניהם. אם אנחנו רוצים שהילדים יהיה להם דרך ארץ בעולם כמו שלנו, של הטכנולוגיה שמנסה לעשות מאיתנו סינתטיים, אבא ואמא שהם יהיו ביד אחת, היו לבשר אחד, בלי ניגוד אינטרסים, גם אם הם רוצים להתווכח, לא בפני הילדים. אסור שהילדים יראו שאין אחדות דעים בין האבא והאמא. זה אחד היסודות שיצאו ילדים טובים. אמרתי הרבה פעמים, ארמון, אם אין שם שלום בין אבא ואמא, הילדים מרגישים כמו בבקתה, כמו בבית סוהר. אם יש שם את ההרמוניה, אז גם אם זה בקתה, הם ירגישו כמו בארמון. אמרתי פעם לזוג, זה היה סיפור שהיה אחרי הסמינר, אמרתי בסמינר, שמי שמרגיש, הוא לא יכול לקבל את הכל בבת אחת. אם הוא יקבל הכל בבת אחת, הוא יפרוק את זה, הוא לא יעמוד בזה. אז מותר לו להתחיל עם חלק על מנת להגיע ל-100%. אם בן אדם אומר, אני אשמור את הכל, 99, הכל, חוץ מדבר אחד, אומר אור החיים הקדוש, גם דבר אחד אין לו. המאירי אומר, קודם אנחנו מקבלים עלינו עול מלכות שמיים, לדעת שיש מצווה, כשיש מצווה יש מצוות. אם אין מצווה, אין מצוות. כשאדם עושה מה שבא לו. אמרתי, זה הבעיה של אלה שרוצים לבחור איזה מצוות הם רוצים ואיזה לא, שהם פשוט, זה כבר לא מצוות. כל הסגולות שיש קדשנו במצוותיך, זה אלה ששומעים בקול הקדוש ברוך הוא, בלי לעשות שאלות ובלי שום דברים, הם הולכים, השם אמר, השם נתן לנו שמורת טבע של חוקים. שמורת טבע של חוקים, בעצם לכל החוקים יש טעמים. והאור החיים אומר שהקדוש ברוך הוא גילה למשה את הטעמים של כל החוקים, והוא גילה לזקני ישראל, אני לא מדבר על אהרון ועל בניו, אבל גם לזקני ישראל הוא גילה את הטעמים. אז למה הוא נתן לנו את זה בתור חוקים? קחו דבר כמו אנחנו קוראים בפרשה, כי יקרא כאן ציפור לפניך. אז כתוב במשנה, האומר על כאן ציפור יגיעו רחמך, מודים מודים משתקים אותו. אומרת הגמרא, למה? מפני שעשה ממצוותיו של הקדוש ברוך הוא רחמים, והם אינן אלא גזרות. מה הכוונה הוא עשה רחמים? הוא מתחזן ואומר לו, כמו שריחמת לכאן ציפור, ואמרת לו לקחת את האם על הבנים, כך תרחם עלינו. והוא חושב שהוא התפייט, הוא אמר איזה דברים נעלים. אומרים לו, אתה טועה. הקדוש ברוך הוא כשהוא אמר שלא לקחת את האם הבנים זה לא בגלל רחמים, זה גזירה. מסביר רש"י הקדוש בברכות. להודיע, הוא נתן אותם לא לרחמים אלא לגזירות, להודיע
שאנחנו עבדיו ושומרי מצוותיו, בדברים שהגויים מונים אותנו כמו פרה אדומה. למה? אנחנו אומרים בגלל שהשם אמר. האם אין טעם למצווה של שילוח הכאן? בזוהר כתוב טעם מדהים. הזוהר אומר שכאשר היונה חוזרת אל הקן, אל הקן, והיא רואה שהאפרוחים אינם, היא מתחילה לילל, איפה הילדים שלי, איפה הגוזלים שלי, איפה? באים הרבה מלאכים לעזור לה לחפש את הגוזלים. ואז הקדוש ברוך הוא אומר, כמה זמן יש מאז שאיבדה את הגוזלים? חצי שעה, שעה? תראו כמה עוזרים לה, תראו כמה אכפת להם, כמה מלאכים אכפת להם. כמה זמן אני כבר איבדתי את הילדים שלי, כמה זמן? ואף אחד לא מטה שכם להחזיר לו אותם. ואז יש רוח הנחה בעולם. נו, זה לא טעם מספיק, אבל לא גילו לנו את הטעם הזה. משום שהקדוש ברוך הוא רצה שנקבל את זה כגזירות. להודיע למי? קבל עם ועולם. אנחנו מודיעים שאנחנו עבדיו ושומרי מצוותיו. ומה שיגיד לנו, למה את אנחנו עושים? אנחנו לא צריכים לתת הסברים. מי שהולך לשאול את הרופא, למה שמת גליצרין, למה שמת סטרואידים, למה? אנחנו יודעים, סומכים עליו, ואנחנו עושים עם עיניים סגורות את מה שהוא אמר. אנחנו אומרים את זה כל יום, שאם היו מכניסים בקטורת טיפה דבש, אין אדם יכול לעמוד מפני ריחה. המריחים את הריח הקטורת, העיזים היו מתעדשים. ביריחו, נשים של בית אפטינס לא צריכות לשים בושם, רק בגלל שבישלו את זה שם. אפשר לשדרג אותו עם טיפ טיפה דבש, אין אדם יכול לעמוד מפני ריחה. ולמה אין מערבים בו דבש? מפני שהתורה אמרו. אנחנו לא צריכים סיבות אחרות. התורה אמרה, אתה חייב לדעת הכל. אמרתי פעם, שאם בן אדם אחד עומד בקומה העשירית ואחד עומד בקומה הראשונה, שתיהם מסתכלים מהחלון, שניהם רואים את אותו הדבר, זה שעומד למעלה רואה דברים שזה שעומד למטה לא רואה. אנחנו מאמינים לבייס, הוא רואה מה שאנחנו לא רואים. אתה לא מבין שהקדוש ברוך הוא רואה את מה שאתה לא רואה? לכן אומר שלמה המלך, כי האלוקים בשמיים ואתה על הארץ, לכן יהיו דבריך מעטים. מכל הדברים שאתה חושב שיצא רעות, מפי עליון לא תצא הרעות. אין רעות, כל מדעובד משמיה לטב. זה שאתה עכשיו לא רואה, לפעמים תראה אחר כך, לפעמים גם לא תראה. אבל במציאות כל מה שהוא עושה, הוא עושה לטובה. כך אומר הרחיים הקדוש, הרעות כתוב בלשון רבים, והטוב בלשון יחיד. אומר, יש שני סוגי טוב. יש טוב שבא, שהשם נתן לך מתנה. אבל יש טוב שעל ידי המעשים טובים שלך זכית בו. אז לכן כתוב טוב בלשון יחיד. אבל הרעות, אין רעות שבאות מהקדוש ברוך הוא. מהקדוש ברוך הוא לא יוצאים רעות, רק טוב. מפי עליון לא תצא הרעות והטוב. אין רע. סיפרתי לכם כבר הרבה פעמים איך שההורים שלי הלשינו עליהם וזה, וכך הם ניצלו מהשואה, חשבו שזה הדבר הכי גרוע, ועוד כל מיני דברים כאלה. יש הרבה פעמים שאחר כך אתה רואה למה. זה נקרא, וראית את אחוריי ופניי לא יראו. אבל ככה אנחנו מאמינים. לכן אנחנו צריכים לסמוך על בורא עולם. יהיה באיש חטא משפט מוות והוא מת ותלית אותו על עץ. אומר אור החיים הקדוש כך, וכי יהיה באיש חטא שמח פרשה זו לשלפניה, לפי שהיה מסלסל סדר תיקון האדם, בתחילה העירו על עצמו.
תטפל בעצמך. היא אומרים בשם צדיקים שכולם עובדים על ביטול היש. לבטל את היש בלי אף גבוה, רק זה תלוי איפה מתחילים. מי שמבטל את היש של עצמו אף פעם לא מגיע ליש של החבר שלו. אבל מי שמתחיל לבטל את היש של החבר, אף פעם הוא לא רואה את החסרונות של עצמו. תלוי מאיפה מתחילים, מאיזה צד. פה האדם צריך לעבוד על עצמו, שופטים ושוטרים תיתן לך. אתה תשפוט משפט צדק. כמו שפירשתי מרומז בפרשת כי תצא. אחר כך העיר האב על הבן, כמו שרזנו בפסוק יהיה לאיש בן צורר ומורה. וכאן העיר על חכמי הדור, לפקוח עין על עושה עוול. קודם הבן אדם על עצמו, אחר כך על הבן, אחר כך חכמי הדור שהם צריכים לפקוח עין על כולם. והוא אמרו כי יהיה באיש חטא משפט מוות ונשאר עומד במרדו ולא חזר בתשובה עד שמת בחטאו, והוא אמרו והוא מת ותלד השם חסרונו על החכם, כאמרו ותלית אותו על עץ. משום שאם החכם היה מוכיח אותו, אולי הוא היה חוזר. החפץ חיים היה הרבה פעמים אומר, כמו הרב מהעיירה הקטנטונת שם, הרבה פעמים הוא היה אומר את זה בבחיות, דרוף דקלי נשתת עלי שם. מה היה הסיפור עם הרב? פעם היו נותנים עונש מוות על גניבות, ומישהו גנב, ופסקו לו מוות, אבל נתנו לו שיש לו משאלה אחת שהוא יכול לשאול. כך היו נוהגים לפני שהמיתו, יש לך משאלה אחת שאתה יכול לבקש. אז הוא ביקש שיביאו לו את הרב. כשהרב הגיע אז הוא אומר לו, הולכים להרוג אותי, יש לי אישה עם 8 ילדים, אני מטיל עליך על האחריות לפרנס את אשתי ואת הילדים. אומר, מה פתאום? הוא אומר, אתה חושב שאם אתה היית אומר לי כמה מילים אני הייתי גונב? לא אמרת לי, אתה רב. החוב שלך לשים אותי במקום. ואם אתה לא אמרת לי, אתה השם במוות שלי. ולכן אתה חייב לפרנס את אשתי והילדים. כשהחפץ חיים היה מספר את זה, הוא היה בוכה. כמה אנחנו אשמים. כמה אנשים היו יכולים להיות בסדר אם אנחנו היינו אומרים מילה, אם אנחנו היינו מתנהגים אחרת. שאלו אותי היום, דווקא אישה הרים הטלפון, קראתי את הספר שלך וראיתי על ראש השנה ויום כיפור, וראיתי כמה זה נורא שלא מוכיחים. מי שיכול בידו להוכיח ולא מוכיח, אז הוא נתפס עליו, הוא חתם ערבות. ואני מאוד רועדת בראש השנה. איך אני יכולה להוכיח אנשים? אני אישה נשואה, יש לי ילדים, איך אני יכולה להוכיח? אמרתי לה, יש לך דרך פשוטה. כשחילונים רואים את ההתנהגות המיוחדת של חרדים, זה עושה להם משהו. זה עושה להם חשק להיות כאילו. חזון איש כותב שבן תורה אמיתי, בלי שהוא מדבר, הוא משפיע על הרבה אנשים לחזור בתשובה, על הקרובים רואים את זה וגם על הרחוקים יש רושם. כשרואים התנהגות של בן תורה אמיתי, זה לבד מחזיר אנשים בתשובה. גם העמל התורה שלו. אבל במציאות, אם אנחנו היינו, אמרתי כבר הרבה פעמים, שאפשר לקנות בשקל יהודי או להפסיק בשקל יהודי. אם מישהו מנסה במונית לסדר אותך עם שקל שתיים, אתה יכול להגיב בצורה פרועה שאתה תפנה למשרד התחבורה ולצעוק, או שאתה יכול להגיד לבריאות, אתה צריך את השקל שתיים, קח עוד שתיים, תהיה בריא. אם תנהג ככה, הרווחת יהודי בשקל שתיים. אם תנהג אחרת, הפסדת יהודי. כל כך הרבה אנחנו, אמרתי, אם את לא תריבי בבית עם בעלך ולא תבואי בטענות ותשתדלי להרים בית שיש שם שלום, שיש שם אווירה
של נוחות, וזה שיהיה את האפשרות ללמוד תורה בבית כזה, ותחנכי את הילדים שלך כאילו, עם זה את מחזירה בתשובה הרבה אנשים. הרבה אנשים, בפרט היום, שיחסי האנוש ירדו הרבה מתחת לאפס. וכשהחילונים רואים, יש בכל בית, יש שניים, שלוש בעלי תשובה, ויש עוד 20-30 גרושים וגרושות, זה לא משחק, זה המצב. והם רואים את ההבדל בין החיים האלו והחיים האלו. בשבת הייתי באקו, היה שם יהודי כבן 50, אולי יותר, 55, הוא היה החזן, יהודי עדין, אציל נפש. הוא אומר לי, לפני 30 שנה, הייתי בסמינר שלך, של ערכים באשקלון, היה לי לפני כן בעיות בשלום בית, ואני מודה שלא הייתי בעל טוב. באתי לסמינר, הוא איפס אותי, חזרתי בתשובה שלמה, ונהיה לנו שלום בית. והכל בזכותך, הוא אמר לי. תבינו מה יכול לעשות. מה יכול לעשות אם אנשים יחיו כמו שצריך, אם זה הם מחזירים בתשובה אחרים, לראות, זה דוגמה. לכן אומרים חז"ל, תלמיד חכם ורבב על בגדו, חייב מיתה. אומרת הגמרא מהפסוק, ומשניאה יאהבו מוות. אם תלמיד חכם הולך ככה עם כתמים וזה, אז הוא משניא את השם שלא ירצו להיות תלמידי חכמים ולא ירצו ללמוד תורה. רש"י מסביר, אם אמא תראה שהילד שהוא אמור להיות ילד תלמיד חכם, והוא הולך שלומפר כזה וזהו, היא תגיד, אני לא אתן לבן שלי להיות כזה. אבל אם היא תראה שהילדים האלה הם מיוחדים, אז היא תרצה שגם הילד שלה יהיה כזה. לכן, תלמיד חכם או רבב על בגדו חייב מיתה. סתם שמעתי וורט טוב. רבב זה גימטרי הצדיק. מי שהצדיק רק על בגדו הוא חייב מיתה. אבל זה סתם וורט. אבל במציאות הפשט הפשוט... מה הגמטריה? איך? מה הגמטריה של צדיק? צדיק, רבב. וצדיק זה אותה גימטריה. אז הוא אומר, אם הגימטריה היא, אם הצדיק הוא רק על בגדו, הוא חייב מיתה. זה וורט, אבל במציאות, אם אנחנו, מה שאנחנו צריכים לעשות, זה מה שאנחנו צריכים לעשות, לראות, להשתדל, מה אנחנו יכולים לתקן. יש עלינו חיוב גדול של החזרה בתשובה. כתוב פה, לא תראה את שור אחיך או את ציון נידחים והתעלמת מהם, השב תשיבם לאחיך. בחומש שמות כתוב, את שור אחיך או את חמורו. פה כתוב את ציון, זה שינוי ממה שהיה בחומש שמות. נידחים, שם כתוב טועים, ופה כתוב נידחים. שואל את זה הרמב"ן, הוא אומר כך, שבמשנה תורה משה רבינו הוסיף, חמור הוא לא כל כך אבוד. חמור הוא יודע את הדרך הביתה. שה הוא יותר אבוד מחמור, משום שהוא לא יודע את הדרך. הוא מובל על ידי הרועה. אז לא רק חמור, אלא גם שה, שהוא יותר אבוד, גם אתה חייב להשתדל להחזיר אותו. אבל מה ההבדל בין טועים ונידחים? טועים זה בסביבה, נידחים זה במרחקים. אז גם אם אתה רואה שהוא מרוחק, מרוחק מהבית, הוא גם שה, הוא יותר אבוד והוא מרוחק, השב תשיבם לאחיך ודורשים חז"ל אפילו 100 פעמים. מה הפירוש אפילו 100 פעמים? אתה יכול לחשוב, אני כבר החזרתי לך אותו, למה לא שמרת עליו? אתה השם, אני לא אתרח להחזיר לך אותו. לא. אפילו 100 פעמים, יש לך מצווה של השבת אבידה. גם אם 100 פעמים לא שמר עליו, מעשה הלך לו שם לאיבוד, אם אתה יכול להחזיר לו, אתה יודע מי זה, לך תחזיר לו. זה המצווה. בא חופץ חיים ומוסיף כך ואומר, אם כך חסה התורה על ממונו של עם ישראל,
כמה צריכים לחוס על הנפש היהודית. אם נפש יהודית טועה מהדרך, השם תשיבם לאחיך, תשיב אותם לבורא עולם. ואפילו 100 פעמים. כמה פעמים זה בית ספר, שאלו אותי, הייתה אצלם איזה ילדה מרוסיה, וכבר אמרו לה 2-3 פעמים, וזה לא עזר. אמרתי, כתוב אפילו 100 פעמים, תנסו עוד פעם אחת. הם ניסו עוד פעם אחת, וזה עזר. אנחנו אף פעם לא יודעים מה יכול לעשות עוד פעם. אז הוא אומר, אם כך, על ממון של יהודי, על הנפש היהודית, על אחת כמה וכמה מאוד, שבקל אפשר להחזירם בתשובה. מה זה בקל? זה מדובר בזמן של הבולשוויקים, ואפשר, זאת אומרת שכל יהודי הוא נשמה, אתה נוגע לו בנקודה הנכונה, אני יכול להרים ידיים לשמיים ולהגיד שאני כבר עוסק מעל 50 שנה ולקרב יהודים, אני עוד לא ראיתי יהודי רשע אחד. משחק אותה רשע, יש הרבה. אבל רשע באמת אין, אתה קצת מגרד לו את הקליפות, פתאום יוצא יש לי המון המון סיפורים בכיוון הזה, לא אחד ולא שתיים. אבל אני אספר לכם סיפור שעוד לא שמעתם, אני חושב, תגיד אחר כך אם כן או לא. הייתה הפגנה גדולה, רצו לבנות את הקניון ברמת גן, וחששנו, וזה רמת גן גבול בני ברק, חששנו שיהיו שם חנויות פתוחות בשבת. אז עשו הפגנה גדולה ברמת גן, היו שם 5,000 איש, והגיעו כל הרבנים וזה, ונתנו לי להנחות אותה. אז אני אמרתי, התחלתי, ישבו לי 3 שורות של שוטרים, ואני התחלתי עם תהילים, אבל מה אמרתי? מזמור שיר ליום השבת. אבל התאמתי את המילים. איש בר לא ידע וכסיל לא יבין זאת, בפרוח רשעים כמו עשב, לאיש עמדם עד היד. וככה את כל המילים האלה הדגשתי חזק, ואז הסברתי להם שכל יהודי הוא יהודי, ולכל יהודי יש נשמה, וכולם רוצים לשמור שבת. זוכר שהשוטרים ישבו שם וזרגו להם דמעות. אבל מעבר לקיר התחילו לבוא כל מיני סמננים להפריע. אז אמרו ברמקול שלא להיגרר לפרובוקציות. לקחתי את הרמקול ואמרתי, כל תושבי רמת גן שלא הגיעו לכאן מעבר למתחס, להם, הם יכולים להתבייש, למה לא מזיז להם? אלה שהגיעו לפה, סימן שאכפת להם. והניסיון שלנו, שאלה שנלחמים בנו, הם הופכים הבעלי תשובה הכי גדולים. אז אני מבקש מהציבור לא להסתכל עליהם שמעבר למתרס, לראות שהם כבר בפנים אצלנו, ולמחות להם כפיים על זה שאנחנו מחר מחרתיים הם בעלי התשובה הכי גדולים. היה שם מחיאות כפיים של 5,000 איש, והם ברחו באותה שנייה. הם פחדו שתופסים אותם באוזניים ומעבירים אותם. ואז למדו תושבי בני ברק איך צריכים לדבר אל חילונים. זה השפה. אתה שלנו. אתה לוחם? סימן שתהיה אחד מגדולי הבעלי תשובה. אבל מאות פעמים ראיתי את הדברים האלה. כשאתה הולך, יש איזה מין מרשם. אם אתה הולך באמת עם אהבת ישראל, כמו שהתורה אומרת לנו, הוכח, תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. אני גדול, אתה קטן. כל יהודי הוא נשמה. כל יהודי רוצה לעשות את רצון השם. תאבי אישך חפיצים לעשות רצונך. אתה תתייחס אליהם כך, אז זה מה שיקרה איתם. אבל שם הוא עוד מוסיף עוד משהו. דוד המלך אומר, תהיתי כשה עובד בקש עבדך. אומרים חז"ל, כאבידה מתבקשת, בקש עבדך. אז מסביר נדמה לי הרב יצחיים או מי, מה ההבדל, מה זה אבידה מתבקשת?
בן אדם מאבד ארנק. הבן אדם מחפש את הארנק, אבל הארנק לא מחפש את הבן אדם. אבל כשהרואה מאבד צה, כמו שהרואה מחפש את השה, השה מחפש את הרואה. הוא מסתובב ואז יש לו יותר סיכוי שהם ייפגשו. אומר דוד המלך, נכון שטעיתי, אבל טעיתי כשה עובד, כמו שאתה מחפש אותי, גם אני מחפש אותך. לכן זו הוועידה המתבקשת, יש לך את כל הסיכויים. וזה הסוד של החזרה בתשובה. אתה לוקח אנשים שהיו מחללי שבת בפרסיה, פתחו להם את העיניים, הם נהיו, היום יש רבנים וראשי ישיבות, אני זוכר אלפים כאלו, איך הם היו נראים בתור מחללי שבת. אם הערכים עוד שמרו על הארכיון של האלבומים של פעם, אז אני יכול להראות לכם אותם באלבומים, איך הוא היה נראה ואיך הוא נראה היום. רב, ראש ישיבה, ילדים לומדים בישיבות הכי טובות, והם עושים את השידוכים הכי טובים. אני כבר אולי כמה פעמים אמרתי, אבל צריך לשנן את זה, להגיד לחילונים, מי שהיה צריך להילחם נגד הפרדת הדת מהמדינה, זה רק החילונים. מה זה הפרדת? שלא יהיו דינים של גיטין וזהו, שלא, שיהיה מותר נישואים אזרחיים ולא יפסלו פסולי חיתון וכל מיני דברים כאלה. לחרדים זה לא מפריע. משום שבחוץ, בכל העולם, אז אפשר להתחתן כהן עם גרושה ואפשר לעשות נישואים אזרחיים, וזה לא ממעט את הכוח של החרדים בלי עין הרע, הם גודלים משום שהם מביאים בלי עין הרע הרבה ילדים, אז הקהל שלהם גודל משנה לשנה בצורה אדירה. לא אביא לכם עכשיו את הדוגמאות, אבל זה לא יאומן איך שהריכוזים החרדיים שהם עשו לעצמם שיכונים, איך פורה שם ולא מפריע להם. מי מתחתן עם אלו? מי שעשה נישואים אזרחיים או זה, אף אחד לא מתחתן איתם. אבל איך אבא שיכול להיות שהבן שלו ירצה לחזור בתשובה, אם יהיה הפרדת הדת מהמדינה, הוא לא יוכל להתחתן, הוא לא יוכל לעשות שום דבר, אתה סוגר לו את הדלת. איזה אבא נורמלי סוגר לילדים שלו את האופציות שהם ירצו? זה נסגור להם את הדרך. נכון שהסתרה אחרא מעוניינת בזה? זה מה שהיא רוצה. היא רוצה שלא יוכלו לחזור בתשובה. זה המטרה שלהם. וכך ראיתי היום שלט, רק ליברמן ישמור עליכם שלא תהיה מדינת הלכה. כי אשמר השבת, כן ישמרני, לא אשמר השבת, אוי ואבוי לי. כן! כל הזמן נשים לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. איך? אלול ראשי תיבות, אין לפיד ואין לברמן. אין? אין לפיד ואין לברמן. שני למדים. שני למחים. אני רוצה להגיד לכם משהו. אנחנו נמצאים כמה ימים לפני בחירות. כמה עוד יש? פחות מעשרה ימים. אה? איך? יום שלישי הבא. משותקים ברחוב. גם החרדים שותקים. שקט, בחירות כזה שקט, אני עוד לא זוכר בחירות שהלכו כל כך בשקט. והחילונים מתעתדים בכוחות של הנוצרים להשתלט עלינו ולעשות פה ממשלה. מה זה הפך מדמוקרטיה? דיקטטורה. הם רוצים לעשות פה ממשלה דיקטטורית כמו שהיה לפני מקום המדינה. ולהכריח, הם כבר מורים שיש להם אורתודוקסיים, לא ייתנו להם להיות מורים בבתי ספר משום שהוא חייב להוכיח שהוא מלמד יהדות פלורליסטית, קוראים לזה משהו כזה וזהו. כל מיני דברים.
הם מתכננים עלינו, אם חס ושלום השמאל עולה על השלטון, הם מתכננים לעשות לנו פה לאט לאט רוסיה. שדעו לכם. ואיך אנחנו, אני לא מדבר על זה. אני ביום של הבחירות הייתי שואל את הרב מה לעשות. ברוך הבא. אבל אם אנחנו רוצים, נדע שזה בנפשנו, אם אנחנו רוצים שכוחות הסטרא אחרא לא ישתלטו על עם ישראל, זה תלוי בנו. לא על ידי ללכת ברחובות ולהגיד תבחור זה או זה. משה רבינו הבין שכשיש עמלק, זה בגלל שאנחנו מתעצלים במלחמת התורה, ואומר לנו שאנחנו נתאמץ, ושאנחנו, יהושע, אתה תלמיד חכם הכי גדול, בחר לך אנשים, ואתה תלמד. הוא לא מרצה וילחם. לכו ללמוד תורה, ואנחנו ניצחנו את המלא. אם היה כבר אנשים שהם היו צמח, נפל מקומה שלישית, 200 נשים קיבלו קבלות, הוא חזר ללכת ברחוב. כל אחד שיקבל קבלות. בכוונה שלחו לנו את זה באלול, אין לזה שום סיבה שישלחו לנו באלול כזה דבר כמו בחירות. זה הקדוש ברוך הוא רוצה שנגיע ליום הדין יותר מחוזקים בתורה ובמצוות, שאנחנו נוכל להגיע ליום הדין ודע יד קרלנה ליום הדין הרבה, שאנחנו נוכל להגיע, אז כל אחד יעשה בדק בית, מה הוא צריך לתקן. לא להגיד ברכות לבטלה, איך ליטול ידיים, בן אדם לחברו זה העיקר העיקר. וזה רוב האנשים נכשלים ובתוך הבית, עם האישה והילדים. רציתי לדבר את כל השיחה על זה. אבל אולי בשבוע הבא, יש לנו עוד יום ראשון ויכול להיות שהמשיח יבוא קודם. אבל אם אנחנו נתאמץ באמת לתקן כל מה שיכולים לתקן, עצם ההתאמצות שלנו היא יכולה להביא את המהפך הגדול. היה פעם מהפך מהשמאל לבגין, נכון? היה כזה דבר. אחרי שהם שלטו במדינה כמה שנים אז, 28 נדמה לי. וזה היה מהפך. קשה לי לדבר, אבל תדעו לכם שאם אנחנו נתחזק, כל אחד לעצמו יכול לעשות את המהפך. ואם הרמב״ם אומר שצריכים לראות את העולם חצי חייב חצי זכאי, זאת אומרת שכל אחד עם מעשה טוב שלו יכול לעטות את הכף לטובה, הוא יכול להביא את המשיח. תראו לכם בין כל האנשים שיש פה. הרד אומר, אני מי אני, מה אני, ברצינות וזה. אבל תדע שאם אתה מתחזק, יכול להיות שבדיוק אתה תהיה זה שעשה את המכה האחרונה. כמו שיש קש ששבר את גב הגמל, יש מצוות שגומרים את הגלות. באיזה שלט ישימו עליך? איך הקדוש ברוך הוא יקבל אותך? שכינת בגלותה. ואם אנחנו נעשה הרבה מאמצים לבדות את השכינה מהגדות שלה, הקדוש ברוך הוא כאוב, כאוב, כאוב. אם אנחנו נעשה את המאמצים לתקן את המעשים שלנו, אנחנו יכולים להביא את הגאולה ממש פשוטו כמשמעו היום, אם בקולו תשמעו. אומר אור החיים הקדוש, וידעת היום, אם היית יודע שזה בעיה של יום, משבות אל לבביך. כל אחד יעשה את חשבון הנפש שלו, שיסלח לכל מי שהוא כועס עליו, שיעשה להתכונן. הנה הגאולה מיד באה, ואנחנו עושים הכנות לגאולה לשפר את המעשים. אמרו לפני מלכו יויש שתמליכוני עליכם. גם אם ירצו לנצר אותנו בכוח, נהיה מוכנים למות. אמרו לפני זיכרוני שיעלה זיכרונכם לפני לטובה, רק הדברים הטובים יעלו כל הזיכרונות. ובמה בשויפור, שויפור זה שיפור המעשים. אם כולנו נשתדל לשפר את המעשים, אנחנו יכולים לזכות להיות אלה שנביא את המשיח במהרה אמן. תודה רבה.